כמה משנה תורה לרמב״ם תשב עליו כל יום 12 שעות, תסיים עוד 3 חודשים. עוד 3 חודשים הוא תסיים. איפה להבין? איפה לעשות את החשבונות לדברים הקשורים בדור? יש כל כך הרבה מה ללמוד. לאן לקחו אותנו? כל היום להבל, למוסר של להבל, לכל מיני הפחדות, למה קורה עם האדם אחר המיטה. אסור לדבר בנושאים האלה. מה אתם מדברים איתי בנושאים האלה? זה מעשה מרכבה. אסור לדבר בזה בכלל. אסור לכתוב את זה. מה אתם, מה, חותכים את הבן אדם אחר? מה עכשיו זה קשור אליי? והנה, אדם מתפתח, ואז מה? הוא מרצה לשכונה שלו, ואז השכונה שלו שומעים, אחד מ-10 חוזרים בתשובה מפחד, 9 אומרים, ככה הולכים לחתוך אותי על כל דבר, אני בכלל אלך לחוף הים, עושה מה שאני רוצה. הוא שומר מצוות שנה וחצי, חוזר לסורו, למה? אומר, בני פעם, פעמיים נפלתי בעבירות, זהו, מגיע על זה גיהנום, נגמר הסיפור. אבל אם אתה בן אדם מלמד את הבן אדם שכל, גם שהוא עושה עבירה, בשכלו, הוא ידע לחזור בתשובה. הוא יבין שהקדוש ברוך הוא לא אל נקמן. הוא לא אל נקמן, הוא לא חותך בשביל לחתוך. הוא חותך בשביל לרפא. אז אם אני עשיתי עבירה, יש לי גם ריפוי. לא יחתכו אותי. למה? כי אם אני חוזר בתשובה ואני מבין את המעשים שלי, מבין מה עשיתי, אז ודאי שיש לי ריפוי. למה? כי אצלהם כתוב שגם אם תעשה תשובה על חלק מן העבירות, בסופו של דבר, או שתצטרך להתגלגל עליהם, או שתצטרך להישרף במדור אחד מ-760 מדורים. אדם שהוא לא חזק בדת, והוא לא מעכל את מה שהוא צריך לשלם בעבור מה שהוא עשה, אז הוא פורש מן התורה והמצוות.